טוב, יש כאן שאלה מעניינת, נעמוד עליה בוו, אבל אני אעשה את זה בדילוגים, כן, כדי ש... נתחיל להכניס לפון ספיישל קצת, כן, או יותר נכון להילוך שישי. ויודע, וו, ויודע שהרב כנסת הגדולה בכללי קימלי, כולם יודעים מה זה קימלי? כן. מישהו לא יודע? אין פה מתנדבים לא לדעת. הביא בשם הרב מורנו הרב יחיאל בסן, כן, מגדולי המשיבים במאה ה-16. שהיה שואל, מה הייתה? מה אומרים לי, קים לי בממונה ולא באיסורה. הרי בממונים, אין הלכה כן, אבי גזל ביד מוחזק. וגזל נע מאיסורה הוא. כלומר, בקיצור, כל ספק ממון הוא גם ספק איסור. כיוון שיש איסור, הוא לא תגזול. איך אתה אומר, ספק ממון לכולה לנתבע, כלומר, למי שמחזיק, הרי באיסור אתה לא אומר, ספק לכולה, אתה אומר, ספק לחומרה. שוב, התשובה הרגילה והנורמלית, מרי בסן נותן פה איזו תשובה מפולפלת, בואו נגיד, לא כל דבר אני יכול לרדת לעומק דעתם של רבותינו, למה הם כל כך התלבטו, אבל מה התשובה הפשוטה לזה? דיני איסור גזל, נגררים אחרי דין הממון. אנחנו קודם כל צריכים להכריע מה דינו של הממון. חלק מזה על פי כללי המוציא בחברו עליו הראיה וכדומה. אבל אחרי שאנחנו מכריעים מהמוציא בחברו עליו הראיה שזה של פלוני או של אלמוני, מאותו רגע, שוב, אם הוא לא שיקר, אם הוא שיקר זה עניין אחר, אבל אם הוא לא שיקר אז זה מגיע לו. למשל, למה הדבר דומה? מנה לי בידך, ועלה אומר, איני יודע. אז אומרת הלכה, בואו נעזוב רגע, שבוע תסת, נגיד שאני נשבע שאני לא יודע. אז אומרת הלכה, שיש כאן דין שאתה מוציא בחבורה עליו הראיה, באותו רגע אני, גם כשאני איני יודע, אני לא צריך להתהפך על המיטה שלי ביסורי מצפון. על פי ההלכה, הממון מגיע לי. על פי הכללים הידועים, מרגע זה, הממון הזה הוא שלי. ואין על מה לדבר. כן, על פניו זה נראה פשוט. הוא נתן פה איזה מין תשובה מפולפלת, תקראו אותה לבד, ואומר על זה בפסקה הבאה, וגם בדברי מואריב, כלומר, רבי יחיאל בסן, לא נתקררה דעתי הענייה, תתם, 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 נעזוב גם את הפלפולים שלו, ואני רוצה מכוח זה להגיע לבאחי אלופי, מורנו הרב רבי חיים הכהן. יש לכם? כלומר, אתם איתים? היו שלושה אחים פה, כן? יש רבי אריה לייב, שהוא בעל קצות החושן, רבי יהודה, שהוא בעל קוטרס הספקות ותרומת הקרי, ורבי חיים, שאני לא יודע מה הוא כתב, אבל מצטטים אותו מדי פעם. והכי אלופי הוא האח הצעיר, מורנו, הרב רבי חיים הכהן הקשה אותי לשיטתי, דגם חזקת מרקם עליו חזקה המכרעתי. אתם זוכרים, ההתלבטות הקשה שלו הייתה, וזו ההתלבטות שאנחנו עדיין עוסקים בה, מהי בדיוק חזקת מרקם? האם כמו חזקת איסורים? כלומר, על פי הכלל הידוע בספר קהלת, מה שהיה הוא שיהיה, ומה שנעשה הוא שיעשה, כלומר, כל עוד אין לך סיבה לשנות משהו, אתה משאיר אותו כמו שהיה, או שחזקת מרקמה זה אומר שאני כרגע מוחזק, כן? כלומר, שיש פה איזושהי חזקה כוחנית שקשורה לדיני ממונות. תכף אנחנו ניגע בזה. דעה, לאו חזקה ואחת היא להשתדורה, התירה את ספקו, אם כן ספקות המים נכנסים לדיר להתעשר, יודעים מה זה? יודעים מה ספקות נכנסים לדיר להתעשר? יש לנו ספקות, נגיד... כל מיני בהמות שהם ספק בכור. אין לנו 10 בהמות שהם ספק בכור, ועכשיו הם נשארו אצלי, כפו כהן מוציא בידו, זה נשאר אצלי כבעל הזה, אני מכניס אותם לדיר עם עוד, בואו נגיד עוד 80 בהמות שיש לי, מערבב את כולם, וכולם נכנסים, ואני סופר 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, בום! 1, 2, כלומר ככה, 120 מעשר בהמה. יודעים את זה עם המקל, מקל עם הצבע. מכירים, כן? אז הם נכנסים לדיר להתעשר, למרות שהעשירי ודאי אמר רחמנה ולא עשירי ספק. הוא אומר רבנו חיים לבעל קונטרס הספקות, לשיטתך שזה עדיין ספק, איך נכנסים לדיר להתעשר? תכף נסביר את זה.
טוב, כאן הוא נותן תשובה מסובכת וגדולה לפני שאני קורא את התשובה, כדי שזה לא יישמע סינית. אני רוצה להציב פה עכשיו שלוש אפשרויות. אני מבקש אם אתם יכולים לרשום לכם את השלוש אפשרויות, לא כך חשוב שתזכרו את שלוש אפשרויות, אלא שתזכרו את המספרים שלהם. שיהיה חשוב עכשיו למה אני קורא א', למה אני קורא ב', למה אני קורא ג', למרות שזה שרירותי לגמרי, השמות א', ב', ג', אבל זה יהיה לי חשוב בהמשך. בסדר? אני נותן כאן את אפשרות א' בחזקת מרקמה. חזקת מרקמה א', היא חזקת מעיקרה כמו באיסורים. כמו אמרנו, חזקת נגע בבית, זוכרים, כן? חזקת מקווה שהיה שלם, לא יודע, כן? חזקת שאינו זבוח, כל החזקות שמוכרות לנו מחזקת מעיקרה. זה היה שלו, עד שאין לי סיבה לשנות את מה שהיה, אני אומר, אני כל הזמן חוזר לפסוק בקהלת, מה שהיה הוא שיהיה, מה שנעשה הוא שיעשה, ומי שרוצה להיות מן המהדרין יוסיף גם ואין כל חדש תחת השמש. אני לא משנה שום דבר. כן, אז זה נקרא א'. עכשיו אני אומר ב'. כיוון שמבחינה משפטית, אז כאן מה כמה, הבהמה הייתה אמורה להיות שלו, אז חלק מזכויות הממון של אדם בבהמה זה שהיא תהיה שלו לגמרי לכל דבר ועניין. כך, אגב, אני מבין גם את מסקנת קונטרס הספקות בסעיף הזה שעוד לא קראנו. כלומר, אני רוצה להסביר, מה זה בעצם המוציא מחברה לבריאה. אני רוצה כאן להסביר את המושג המוציא מחברה לבריאה. לפני שאני מגיע לספק ולוויכוח מה עם הממון. אני קובע מה עם זכויותיי בממון הזה. רבותיי, זה שלי. שלי. כאילו, זה לא שלי. אבל זה שלי. מה עם זכויותיי בדבר הזה? אני יכול לקדש עם זה אישה. אני יכול להקדיש את זה. אני יכול למכור את זה. אני יכול להפקיר את זה. אני יכול להשתמש בזה. חלק מזכויות הממון שלי הם, כרגע אני קובע בצורה ודאית, חלק מזכויות הממון שלי בממון הם שיהיה לי זכות להחזיק את זה גם אם ייווצר על זה ספק. הוא אומר, מוציא בכל הבריה זה לא רק מאן דכייבלה. זה איזושהי אמירה שחלק מזכויות הממון הניתנות לי זה גם הזכות להחזיק את זה כשייווצר ספק. הזכות הממונית שלי להמשיך ולהחזיק את זה כבעלים. זו זכות שניתנה לי. כל אימת שיהיה ספק, אני זכה להחזיק את זה. אתם הבנתם מה שאמרתי, נכון? זה חלק מהעניין. ייתכן, כלומר, אני שנייה עכשיו בא, מה שאני מבין שהיא שיטת קונטרס הספקות באמת, זאת בדיוק חזקת מרקמה. כל עוד לא תעקור ממני את חזקת המרקמה, זכותי להחזיק בממון הזה. זכות משפטית. להחזיק בממון הזה. כלומר, מרקמה, מה זה בעצם אומר? שאנשים התייחסו אליי כאל בעל הממון. כל עוד אין לך סיבה שהם יפסיקו להתייחס אליי כאל בעל הממון, גם אם הבהמה עומדת באגם. אנשים אומרים, זאת הבהמה של פלוני. המבט הזה של אנשים על הבהמה, הוא הנותן לי את הזכות להחזיק בממון. כלומר, כמה זה בעצם דומה לחזקת ממון בקרקע? מה עושים אותי למוחזק בקרקע? מה עושים אותי למוחזק בבית? אני הרי לא מחזיק את הבית. אני לא מחזיק את הקרקע. שאנשים יודעים, רגע, זה שלו, זה היה שלו, זה שלו, אנחנו אומרים, זה הבית של פלוני. שיש שלט על הבית עם השם שלי. זה ידוע כבית של פלוני. זה נותן לי זכויות ממון להחזיק את זה גם בספק. וכאן המשמעות של מרקמה, כמה שאמרנו שחזקת מרקמה היא מסוג חזקת הממון. ועכשיו אני רוצה לדבר על גימל, ותזכרו שמה שאמרתי גימל זה גימל. וזה הדבר החלש ביותר. חזקת מרקמה היא לא חזקת מעיקרה, כיוון שממונה מאיסורה לא ילפינן. ומעולם לא שמענו בממונות שאתה ממשיך את הזמן הקודם אל הזמן הזה, אלא זו דרך התנהגות בלבד.
זה עיקרון התנהגותי שמנחה את מי שמסתפק, מנחה אותו בגברה. מה עליו לעשות? כלומר, אלחן, כשאתה רואה פה חזקת מראה כמה, אני מנחה אותך מה עליך לעשות. שוב, אני מדגיש פה את המילה בגברה. זה לא משנה שום דבר בחפצה, זה לא משנה שום דבר בממון. זה רק אומר מה תהיה ההתנהגות שלך, גבריאל, נכון? לא. אימנו, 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 גבריאל של שמות. אני מתבלבל. אימנו, כן, ברור מה, מה, מה שאנחנו אומרים. כך אני חושב שרבינו חיים הכהן הבין את קוד חסר ספקות. כן? ועכשיו, ספי. לא. שם אני חושב שבחזקת כמה ההנחיה היא לחלוטין בחפצה. הבית תמה. אם אני לוקח את המקור של החזקה, זה לא שאני אומר לך, אתה תתייחס לזה כאל בית תמה. הבית תמה. אתה צריך להביא שתי ציפורים. אתה צריך להקריב קורבן. מה? להביא קורבן, כשלא צריכים קורבן, זה להביא חולין בעזרה. אתה לא יכול סתם להנחות. אלא אם כן, אתה רוצה בכלל לעקור את כל המושג חפצה ולהגיד שכל התורה היה הנחיות בגבר. אפשר להגיד כזה, אבל זה לא... אני חושב שישעיהו ליבוביץ' אומר דברים דומים. אני... זה לא אומר לכם כלום השם הזה, ישעיהו ליבוביץ'. אני חושב שההגות שלו הולכת איכשהו בכיוון הזה, אני לא אוהב את זה. נרות חנוכה זה נרות חנוכה. זה לא רק שאתה צריך להתייחס לזה כאל משהו כזה שאין לך רשות להשתמש בהם, אלא לראותם מלבד. וכדומה. כן. תזכיר לי עוד פעם את השם, שכחתי. שחר, כן. ההוראה היא לאנשים רגילים או גם לבית דין? גם לבית. עכשיו, אני חושב שהדבר השלישי, הגימל, זה שיטתו של רבינו חיים הכהן. מה עולה מזה? בואו נראה את השאלה שלו. כן? אז הוא שאל, לשיטתי זה גם חזקת מראה כמה, למה חזקה מכרעתי לדעת תורה, התירה ספקו, אם כן ספקות, המים נכנסים לדיר להתעשר. נעיד, את כפו כהן מוצאים אותם ידו, מכל מקום, מדי ספקו לא, לא נפק. כלומר, הדבר בחפצה עדיין נשאר ספק. התורה נתנה לנו רק דרך התנהגות. התורה זכתה לה בספק ולא עדיף בלקוח שפטרו ממאסר. כלומר, התורה העניקה לי את היכולת להתנהג עם זה, כאילו זה שלי, אז אני כמו קונה שקונה, לא צריך לאסר את הבהמות. כלומר, אין כאן משהו שחל על הבהמה. זאת השאלה שלו. ועל זה הוא עונה ואומר, אתם יכולים לראות, ממשיך לראות את חזקת כמה, ועבדה, ספק הוא דיל מה אינו בכור שלו, ספק לו בא יסורה, אלא אל קוראת את חזקת מרקמה, זה אומר רבינו חיים, בממון חזקה המחרתי, ודיינין עלה כוודאי שלו, כמו שאמרנו באלף. כלומר, לא רק חזקה התנהגותית, אלא חזקת כמה, שמשפיעה על החפצה, ולא רק על הגברה. לא רק משהו התנהגותי, אלא זה משפיע גם על החפצה ואומר, התורה אמרה, תתייחס לחפץ שהוא כזה. כן? זה כמובן, זה כמובן התייחסות אחרת. פה אני יכול לתת את כל הפלפול, ולא ניתן פה את כל הפלפולים שלא תקראו אותם לבד, ואני עובר לקטע הבא. ודעתי יותר מסכמת, וזה כמובן, אני אמרתי מה, יהיה, מה, מה, מה תהיה עמדתו הסופית של בעל קודרס הספקות, כמו מה? כמו בית. כלומר, אני מתחיל לזה כאל חזקת ממון. הבנתם? כחלק מזכויות הממון. ודעתי אותו בסכמת חזקת מראה כמה, אינה חזקה מאחרת כמו חזקה כמה איסורה, אלא מעין חזקת ממון. זה מספרה הדין עלה כמו שכתבתי למעלה. ועיין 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 וכו' וכו' וכו'. זאת אם כן המסקנה שלו, אבל חשוב לי שנזכור שיש כאן שלוש התייחסויות שונות לחזקת מראה כמה,
שוב, דעת. קונטרס הספקות, שזה כמו חזקת המון, כן. למה מה? אני לא בטוח שהבנתי את השאלה. תשאל קצת יותר לאט, אז אני אקלוט את המילים יותר טוב. לא, אתה יכול לשאול, רבותיי, אני, יש לי בעיה שמיעה, אני רוצה שתדעו את זה, זה מאיזה פיצוץ, שאני כל הזמן שומע מנגינות. אם אנחנו אומרים לא, רק לגבי הגב, רק, כלומר, לא המעמד המשפטי, אלא חזקה התנהגותית, כמו רבנו חיים. כשהוא מסביר, למה? לפי זה זה לא קשה? כשאתה אומר כאן דברים מוצקים מאוד, אתה אומר, הספקות, ובכן, יש לי זכות ממונית להמשיך להחזיק את בהמת הספק. אז בהמת הספק היא שלי, כבעל הבהמות, וממילא, כמובן, הספקות נכנסים לדיר להתעשר. פשוט וחד וחלק. בסדר. אתם רואים, אני היום לומד את זה קצת באקספרס, ואני עובר מהר לזיין, כן, שנספיק. וכאן אני רק רוצה לתת ישר את הכותרת. יש לכם אגב ההדגשות שלי? מצוין. כן, בקושי רואים אותם, נכון? אבל, רואים טוב? כן, יופי, נהדר. אז פה אני רוצה לתת את הכותרת. אנחנו חוזרים לבח המפורשם. זוכרים את הבח המפורשם? היה בח ארוך, שדיבר על הרמב״ם, על הסוגיה של המחליף פרה בחמור. ושם מה שעלה מתוך דברי הבח, נזכיר לכם שבתרתי לראותה, החזקה נופלת. חזקת מרקמה בשמה לא תשרוד. אנחנו לא נלך אחריה. מוחזק מועיל גם בשמה. זוהי בעצם גמרא מפורשת, כן, בבא קמא, כולכם מכירים, זה כלל גדול בדין, המוציא בחברו עליו הראיה, מה פירוש זה כלל גדול בדין, אפילו ניזק אומר בריא ומזיק אומר שמה. כן, כלומר, בריא ושמה יהיה על פי זה, לא בטוח, אבל יהיה על פי זה, יהיה עדיף השמה אם הוא של מוחזק. אבל אם זה רק מרקמה, מרקמה בשמה לא ישרוד מול בריא. זאת אותה שיטת הבח. זוכרים את זה. עכשיו, כאן הוא יבוא להוכיח באותות ומופתים את השיטה הנגדית. איך הוא יוכיח את השיטה הנגדית כשהבח כבר אמר את מה שאמר, הוא יביא בסופו של דבר שזו היא מחלוקת ראשונים. מחלוקת הראשונים הזאת היא למעשה תוכן סימן זין. אחר כך אנחנו נוכל לקרוא אותו באוטוסטרדה. אבל זה בעצם הסימן זין. כלומר השאלה, האם בריא מועיל נגד מרקמה או לא? כן? בריא אני מתכוון כשהמרקמה שלו. זאת בעצם השאלה, במידה רבה ניתן לתלות את זה בשאלה, מהי חזקת מרקמה, אם היא חזקת ממון, או היא רק חזקת איסורים. אם היא חזקת איסורים, בכל דיני איסור, אם יש בריא, בריא יעזור נגד חזקת איסור. תמיד אדם יהיה נאמן. אם איסור של חזקת ממון, אנחנו יודעים שבריא ושמה לא עוזר מול חזקת ממון, שאלה אם זה עוזר מול חזקת מרקמה, לכאורה ניתן לתלות בזה, אם כי גם אם חזקת מרקמה היא חזקת ממון, אולי חזקה חלשה יותר מאשר מוחזק ממש. זאת שיטת קצת החושן שנראה אותה בהמשך. אבל כרגע על פניו, לכאורה השאלה, האם בריא עדיף מחזקת מרקמה, או חזקת מרקמה עדיף מבריא, תלויה בשאלה האם חזקת מרקמה היא חזקה משפטית או שהיא חזקה איסורית. מבינים מה אנחנו אומרים? עכשיו אנחנו יכולים לקרוא את הכל באוטוסטרדה. אמר בידו אמר שמואל זאת דברי סוכוס.
אבל חכמים אומרים זה כלומר, מה זה זאת דברי סמכוס, שהמחליף פרה בחמור, לא מחליף פרה בחמור. ששור שנקח את הפרה, יחלוקו. אבל חכמים אומרים, זה כלל גדול בדין, מציב חבל רב הראייה. למה אני אומר, זה כלל גדול בדין? שריד אפילו נמצא כומר בריא, מסיק כומר שמה, מציב חבל רב הראייה. הנה מלך יעד היתמר, המוכר שוב על החברו ונמצא נקחן. כלומר, שמוחזק עדיף גם מרוב. אין הולכים בממון אחר הרוב. מוכר שוב על החברו ונמצא נקחן, אז רוב שברים נמכרים לחרישה, אומר לנו, מוחזק. הוא מוחזק, הוא אומר, מחרתי לך לשחיטה, מה אתה רוצה ממני? הוא עדיף. אם יש שם כל מיני ראיות, אני לא יודע. זה מקרה שהוא לדעתי בעייתי מאוד, ואני הייתי לומד משם דבר אחר. אין שם שום ויכוח. על פי האמת, אין שם שום ויכוח. אין מלא ויכוח. הוא אומר, שמע, אני קניתי ממך לחרישה, והוא אומר, לא, אנחנו סיכמנו שזה יהיה לי שחיטה, והוא אומר, לא נכון, אנחנו סיכמנו שזה יהיה לחרישה. זה לא ככה. מה הם סיכמו, לחרישה או לשחיטה, אני שואל אתכם? לא סיכמו. אבל השאלה של עמדת כוח, מה עמדת הכוח שאני נותן למוכר, שהוא מחזיק את הכסף, להגיד, תשמע, לא מעניין אותי מה אתה התכוונת, מעניין אותי מה אני התכוונתי. זה רק שאלה של עמדת כוח. זה לא המושג הרגיל של אין הולכים בממון אחר הרוב, אבל זו שאלה איזה עמדת כוח אני נותן לכל אחד, כן? האם אתה יכול להגיד, אנחנו נלך אחרי דעתי כשדעתך היא בעצם דעת מיעוט? בגלל שבעל המאה הוא בעל הדעה? או שאנחנו צריכים ללכת אחרי הרוב? אבל בסדר, נעזוב את זה כרגע. אבל יש לעיין. לפי מה שכתבתי סמוך לחלק בין החזקות, יעני כלל לשראי חינמי בחזקת מרקם על איכות. כלומר, האם אנחנו יודעים שחזקת ממון מועילה נגד בריא? אנחנו יודעים שחזקת ממון מועילה נגד רוב? האם מרקם מועיל נגד בריא? זו השאלה ששאלנו עכשיו, האם מרקם מועיל נגד רוב? אלה שתי השאלות שהוא רוצה לעסוק בהן כרגע. מה? ודאי שיש רוב בממון. הוא לא מועיל נגד מוחזק. שאלה אם לא יועיל נגד מרא קמא. רוב הוא שיקול גם בממונות. נמשיך. ובכן, ואי נמי אלים עטפי, ואפילו בבריא ושמא או רובה, לא מפקינן מיני, או דילמה חזקת מרא קמא לחודה, לא אלים כל כך, ובבריא ושמא או רובה מפקינן מיני. זאת בעצם השאלה שהוא מעלה, את זה הדגשתי לכם. רב אין להוכיח בסופו של דבר המשמעות ממה שהוא אומר שם שמרקמה גובר על בריא ושמא ורוב. הוא אומר, יש לדחות, זה לעולם הארי שהמחזיק מוחזק ממש. כלומר, שהוא לא רק מרקמה, כן, אלא הוא ממש מוחזק בדבר הזה עכשיו, ולכן אין משם ראייה. אפילו רק סופר סומכוס זה חולקין, כיוון דאי הוא טוען שמא. כלומר, לדעת סומכוס לא בועיל גם מוחזק מול בריא ושמא. לפטוען שם אפילו חזקת ממון ממש, לא מענה, אליבא דה סומכוס. וכאן אומרת, אפילו עומדת באגם, והמוכר טוען שמה והלוקח טוען בריא, לא מענה, הוא מקמין עליו בחזקת מרא קמא. מה שמה מרא קמא? מועיל נגד בריא, גם כאשר הוא שמה. ועומדת באגם זה בריא גרוע, למה? לא, מחליף פרה בחמור, מה זה הוא לא היה שם? אבל הוא טוען שהוא ראה את זה, הוא טוען שהוא יודע. זה לא סתם שהוא אומר, אני טוען בריא. הוא צריך לתת בריא עם כיסוי. ושם לא שייך בריא גרוע, לא שייך שם בריא גרוע ובריא טוב. בריא טוב ובריא גרוע שייך במענה לי בידך. או במשך, אז תני ננסתי. כלומר, בדברים, או בדברים ששניהם היו צריכים לדעת, או בדברים שרק התובע צריך לדעת והנתבע לא היה צריך לדעת כלום. במקום שאף אחד מהם לא היה צריך לדעת, לא שייך בריא קרוב. בסדר? נשאיר את זה. ובכן, שם הוא אומר, כתוב הזאת, עשתו כושר משפט, מחליף פרה בחמור, כתוב בפשיטות, זה אפילו עומדת באגם. והמוכר טוען שמה, והלוקח טוען בריא,
לא מהנה ומוקרינן בחזקת מרה חמה. כלומר, מה יש לנו כאן? הוא טוען שהולכים אחרי חזקת מרה חמה בתרת אל הראותה. הוא גם לא מוחזק, נכון? אלא רק מרה חמה, והוא גם שמה נגד בריא. מסכימים? וכאן מה אומר הטור? שלמרות שיש תרת אל הראותה, אנחנו נעדיף מרה חמה נגד הבח ברמב״ם, שאמר שבתרת אל הראותה, יהיה עדיף הבריא. כן, הבריא של התובע. כן, אבל הוא אומר, אבל לא ידעתי מניין הוציא כנטור, וכולי, ומצאתי להרע עבד. וחידושיו להפך. תיקו, מורנו הרב בצלאל אשכנזי, זה כמובן השיטה המקובצת, בסוגיית המחליף, אם שאל שואל, למה לא יקשו לרב נחמן, מעד עמדין, נהיו לו שני עבדים ושני שדות, כמו שיקשו למעלה. כן, שהמוכר אומר, הרי זכה בגדול, נעימה, אף על גב, דברי ושם הוא, קוראים אמור בחשכת מראה, ומה נהיו מוכר. טוב, אני הייתי אומר ששם כבר נוצר ספק, כן? כשנוצר ספק, יכול להיות שעדיף הבריא. כמו שאמרנו, אבל הוא אומר זה, אומר כאן הרי דר העבד סובר, אומר כאן, ש... כן, אומר במפורש לדעת הרעבד שלא מוקמין בחזקת מרה חמה, הרי דר העבד סובר דבריא ושמה עדיף מחזקת מרה חמה לחוד. זה כמו הבח, זוכרים? כמו הרבך וכמו הרמב״ם. שוב, מה נצאתי לרמב״ם בחושב לבא ועבד רבי חזקת הבתים, שכתב כדברים האלה. הוא יכול להחדין, כלומר שבריא ושם עדיף ממרה חמה. ואז הוא אומר, אני עובר הלאה, אבל איך דאיקה חזקת דממונה, בין דאית אשת בקשוטי, בין דמוקמין עלה חזקת מרה חמה, כלומר כשפרה בכמו, לרבנן, אפילו בבריא ושמע. כלומר, אם יש חזקת ממון, אז לרבנן זה חזקת ממון מועילה בבריא ושמע, זה לא קיים עליה כסומכוס כלל, אלא כרבנן. אפילו נזק אומר בריא, עד כאן לשנוף. זה כמובן כדעת הטור. כן? דעת הטור שחולק על הבח, זה בעצם מה שיוצא לנו מהכלל הזה. פה אני רוצה שנראה את הקובץ שיעורים. דיברנו על בריא נגד מרה חמה, דיברנו על רוב נגד מרה חמה, שדינו אותו דבר, כן? כלומר, ראינו את המחלוקת, מה נשאר לנו עוד נגד מרה חמה? מיגו נגד מרה חמה. אנחנו יודעים שמיגו נגד מוחזק, מיגו להוציא לא אמרינן, אמנם זאת מחלוקת ראשונים, אבל ככה אנחנו פוסקים שמיגו נגד מוחזק, מיגו להוציא לא אמרינן. מה קורה כשהמיגו הוא נגד מרה חמה בלבד? אני קורא בקובץ שיעורים. בקצות החושן סימן פ"ב סעיף קטן י"ג כתב דמהנה מיגו לאפוקי מחזקת מרה חמה. תכף נראה את הקצות הזו. וכן כתב בשב שמטתא דרובה עדיף מחזקת מרה חמה. אתם יודעים? כלומר, בינתיים אנחנו אומרים, גם בריא עדיף בחזקת מרה חמה, גם רובה עדיף בחזקת מרה חמה, גם מיגו עדיף בחזקת מרה חמה. לגבי בריא לא אמרנו את זה בוודאות, הבאנו מחלוקת בין הטור לבין הרעבד. בסדר? ודעתו, דעתו של הקצות, בחזקת מרה חמה היא ככל החזקות ולא מטעם חזקת ממון, אלא מה שנקרא חזקת איסורה. אז אם היא חזקת איסורה, אז רוב עדיף בחזקת מרה חמה. למה? מה? רובה וחזקה, רובה עדיף, כלל ידוע בשש. אבל מול חזקת ממון, רוב איננו, נכון? אבל רובה וחזקה, רובה עדיף. אבל בראש פרק ב' דקידושין, זה כבר אומר הקובץ. גבי נתקדשה לדעת אביה, ונישאת שלו לדעת אביה. ואנחנו לא יודעים אם אביה הסכים לנישואין, לקידושין הוא הסכים. לנישואין אנחנו לא יודעים אם הוא הסכים, מבואר דלא מהנה רובה נגד חזקת מרה חמה. ומורך דהי חזקת ממון. והתוספות כתבו, כן, על מה מדובר שם, בואו רק נסביר, כן, ברוב המקרים האבא מסכים. כן, אני יכול להניח שהוא הסכים. כלומר, יש רוב לטובת הנישואים. אבל אתה מוציא אותה לגמרי בחזקת אביה בנישואים. למה אתה מוציא אותה?
למה אתה מוציא אותה מחזקת אביה? לא שמעתי. מעשה ידיה, נדרים. זה תשובה הרבה יותר טובה, אבל זה נכון גם לגבי מעשה ידיה. אמת ויציב. אתה מוציא אותה מחזקת אביה, אז יש כאן רוב נגד מרקמה. הוא אומר שבאמת לא מהנהרו בנגד חזקת מרקמה, והיא לא נחשבת נשואה. הוא מוגנד חזקת ממון. ותוספות במציא עקוב, זה המחליף פרה וחמור, דעלים עטפי מחזקת הגוף. כתבו שחזקת מרקמה יותר טובה מחזקת הגוף, שהיא חזקת מעיקרה. אם כן נראה דגם מיגו לא מעניה. אם היא יותר טובה מחזקת הגוף, אז מיגו לא מעניה. כל שכן מרובה. ואם רוב לא עוזר בראש נגד מרקמה, אז מיגו גם כן לא יעזור נגד מרקמה, משמע שרוב עדיף. הוא אומר, דרובה עדיף ממיגו. דה אפילו למען דאמר, הולכים בממון אחר הרוב, מודד, מיגו לא הוציא לו, אמרינה. משמע שרוב עדיף ממיגו. ואם הוא רוב לא מועיל נגד מרקמה על פי הראש, אז גם, זה מין מתמטיקה כזאת, גם מיגו לא יועיל נגד חזקת מרקמה, זוהי טענת הקופת שיעורים נגד הקצות. זה מחלוקת שכדאי לזכור אותה. בסדר? מיגו מועיל נגד מרקמה או לא, מחלוקת של הקצות עם הקופת שיעורים. חשוב מאוד. בואו נראה את הקצות. מיגו להעמיד הקרקע בחזקת המחזיק. כלומר, אני חושב שהקצות אומר דבר אחר. אני רק רוצה להגיד לכם, כלומר, אני חושב שהקצות לא אומר מה שהקופת שיעורים אומר, אלא אומר דבר אחר. אבל תכף נראה. אף על גב דלא יחזיק שלוש, אמרינן. כן, כתב כנסת הגדולה בכללי מיגו. רואים עד אמרינן בחזקת הבתים ולחזק הבתי דרבה בהרה. כלומר, כולם מכירים את המקרה של שטר הזייפה. מוכר לכם? אחד שואל את השני, מהי בית ביער? והוא יושב שם מעצמה, יושב שם נגיד שנה. אני אומר, מה אתה עושה בקרקע שלי? וקניתי, וזה השטר. מוציא את השטר. הוא אומר, התובע, אמר גם, השטר הזה מסויף. הוא יכול לטעון, יכול לקיים אותו, השטר כבר מקוים, אני לא יודע, בואו לא נדון על כל המקרים. הוא יכול לטעון שהשטר הזה שטר טוב. אבל הוא אומר לרבא, לדיין, נכון, זה שטר מזויף, אבל היה לי שטר טוב והוא עבד. תכלס, יש לו מיגו, נכון? אין לו כלום חוץ ממיגו. אך הוא לא מוסק שלוש שנים בקרקע. הגמרא אומרת, הלכת הקוותי דרבא בערה, רב יוסף חולק עליו, הלכת הקוותי דרב יוסף בזוזי, איך דקיים הער עתיקום. כן, כיוון שהקרקע נמצאת כרגע אצל המוחזק, למרות שזה פחות משלוש שנים, יש לו מיגו, יכול להחזיק. בסדר. אני יכול לדחות את הראייה הזאת ב-13 אפשרויות, אבל בואו נעזוב את זה עכשיו. זה לא ראייה חזקה מאוד. וראיתי בתומים, בקיצור כללי מיגו, דהו הדין למערער, אם יש לו מיגו נמי לא הווה להוציא, אף על גב דהנו מוחזק בקרקע. פשוט דהית לחזקת מרקמה. ואני מוסיף אומר הקצות, דהו אבל גב דה מערער שבא להוציא אינו מוחזק בקרקע, וגם אין לו חזקת מרקמה. כי דשטר הזייפה דהלכה כרבה בערה, אף על גב דהנו דר בקרקע, אלא בעלים הראשונים מוחזק בה. נמי אמרינן מיגו. וראיה מעד כתבו תוספות בכתובות, גבי עשה סימן לאחר. יודעים מה זה עשה סימן לאחר? אדם עורר על השדה, יש לו כל מיני תעלות על השדה, אבל הוא באיזה שטר, אמר למישהו, אני מוכר לך את השדה שליד השדה של פלון. מה שהוא הודע, שהשדה הזאת שהוא טוען אחריו שהיא שלו, הוא הודע שהיא של פלון. הבנתם? לא כל כך. יש כאן שני שדות, תורך העניין. זה שדה אחד, וזה שדה שני. עכשיו, ראובן אומר לשמעון, אתה יושב לי פה בשדה, מה אתה עושה פה? ושמעון אומר, זה שלי. וראובן מערער על זה. יש לו סיבות טובות לערער. עכשיו, ראובן מכר גם את השדה הזאת. הוא מכר את השדה הזאת ללוי. וכשהוא בא להגיד את הסימנים של השדה, אז הוא אמר, השדה
שמדרומה נמצא את השדה של שמעון. כך הוא כתב. כלומר, עורר על השדה ועשה סימן לאחר. לא חשוב. זה המקרה שמופיע לנו כאן. דאמרין עלה, יטען ואמר, חזרתי ולקחתי, נאמן. ופרשו בתוספות, בין כתב ידם יוצא ממקום אחר, דאית למיגו, דאי ביי, אמר מזויף. כן, הוא יכול להגיד על השטר שהוא נתן לזה, ללוי, שזה שטר מזויף, הוא לא עשה איזה סימן לאחר ולא כלום. אז יש לו מיגו, אז הוא יכול להגיד, חזר, כן, זה נכון, זה היה של שמעון, אבל קניתי את זה ממנו בחזרה. פרשו בתוספות, בין כתב ידם יוצא, דאית למיגו, דאי ביי, אמר מזויף, וכן כתב הראש, וכן כתב הרמה. אז יש לו מיגו, למרות שמי יושב בשדה? שמעון. אני מדבר עכשיו על ראובן, כן? יושב בשדה, שמעון. ראובן יכול להגיד, היי, אני מרקה, מראה השדה הזאת אותה של אבותיי ושל אבות אבותיי, כן, כבר מאז אברהם אבין. זה לא יעזור לו, למה? כי מה הוא טוען? חזרתי ולקחתי ממנו. ויש לו מיגו, נכון? אם הוא אומר, חזרתי ולקחתי ממנו, לא עוזרת לו חזקת מרקמה, היא לא רלוונטית. אתם מבינים למה? כי הוא מחר, הוא מודה שהוא מחר. עכשיו, אם הוא מודה שהוא מחר, אז עכשיו שמעון הוא המרקמה, אבל שמעון גם המוחזק. ומה אנחנו רואים כאן לראובן? מיגו! כן? אז הוא אומר, כאן, ובאותו זה כתב איתם, ובאום, אבל יד מושא, דיינו מושא כלל בקר, וחזקת מרקם לא שייך, אתם דעתם חזרתם ולקחתי, ואם כן כבר יצא בחזקת מרקם עדידי בהודעה שעשה סימן לאחר. אתם שומעים מה קצת אומר כאן? הוא לא אומר בדיוק מה שהקובץ שיעורים אומר בשמו, יסלח לי, כן, יסלח לי, הקובץ שיעורים על כל גדלותו עפר ועבר, יתרד כפות רגליו, קצת אומר דבר אחר, מה שהוא מצטט ממנו. הקובץ שיעורים מצטט את הקצות שמועיל מיגו נגד חזקת מרקמה. הקצות אומר שמועיל מיגו גם נגד מוחזק. נגד מוחזק שהוא המרקמה והוא הכל, גם כן מועיל מיגו. זה מה שהקצות אומר. כלומר, כאן ללא ספק שאני בא לתת את נתוני הפתיחה, במקרה הזה, שתארתי כל נתוני הפתיחה לטובת שמעון. מסכימים איתי? ראובן מודה שהוא מכר את השדה לשמעון. רק הוא בא ואני טוען, קניתי. מה יש לו? מיגו. מה שווה מיגו הזה? כשהוא נגד מוחזק ומרקם. איך אז הוא באמת את זה הקצות? הרי מיגו להויצי לא אמרינה? מה לדעתכם יהיה הסבר של הקצות? מה? למה לא מוחזק? שמעון הוא המוחזק, והוא המרקמה, ואתה רוצה להוציא את זה ממנו במיגו. יופי, אז מה שאומר לנו ספר, אני לא מבין למה אתה מתבטא בסגנון, כן, אבל אני אתרגם את זה לסגנון שלי, את מה שאני מבין ממך, ואם אני מבין נכון, אתה אומר דבר נכון. מיגו להוציא לא אמרינן, זה רק במיטלטלין. בקרקע מיגו להוציא אמרינן. זה בעצם מה שאתה רצית לראות. למה? מה ההבדל? מיגו להוציא כשאני ככה מרזיק את זה בצורה כזאת, אי אפשר על ידי מיגו להוציא ממני. אבל בקרקע, כל המחזוקות בקרקע, זה לא מיידע. נראה, לא ממש מחזיק את הקרקע. זה איזושהי מוחזקות הלכתית כזאת, שמחשיבים את הקרקע שהיא שלי בגלל שש, בגלל שש, שש, שש. אבל אני לא ממש מוחזק. כלומר, הקצות אומר דבר שונה ממה שאומר הקובץ שיעורים בשמו. זה לא מיגו נגד מרקמה, אלא הוא טוען בקרקע, מיגו להוציא אמרינה, זה דבר אחר. אמיתי. בואו נמשיך, זה קצת חשוב. ואף על גב, כן, וכן כתב הרמה בשם נתוב, ואף על גב, דאינו מוחזק בקרקע, וחזקת מרקם לא שייך אתם, כן, ואף על גב, דאריף מפרש שם,
דאיתא לקרקע תותא ידי, היינו משום שהוא מפרש בכתב ידו יוצא במקום אחר, לאשר החזיק שלוש שנים, בואו נעזוב, אם כן ודאי בית אחרי זה לא. אבל אם לפעמים אתם מפרש, תוספות והראש והטור, בין כתב ידו יוצא במקום אחר, אפילו אינו מוחזק כלל, אין שם ברן. לכן נראה דעל כוכך לא מהנה מגיע להוציא, נגיד חזקת ממון דתותא ידי, תהיה לי מטובה, אבל קרקע לעולם אינו תחת יד הבעלים, ואינו שייך בחזקת אלא חזקת מרא קמא, כלומר הוא בכלל טוען שאין מוחזק בקרקע, קרקע זה רק חזקת מרא קמא. לא משנה, אני לא צריך להגיד כל כך קיצוני כמו קיצוני. אבל אני יכול להגיד, מגיע להוציא בקרקע אמרינן, כמעט שאתה לא מחזיק את הקרקע ממש בעיה. זה כאן עיקרון חשוב מאוד. שוב, התומים אומר שמי גומויל נגד מרא קמא. זה נכון. זה התומים, אבל הקצות זה לא זה, כן. גם הקצות בסופו של דבר, הוא אומר מזה, אבל בואו דין דמיטלטלין, הוא אומר שזה הרבה דין דמיטלטלין. רגע, חכה, בואו נראה. ובכן, בואו, אתם יודעים מה נדלג, כמו שאתה קצרת לנו את הדרך, ומזה נראה דהו הדין במיטלטלין. אחד הוא עומד ברשות הרבים, שאין שום אחד מהם מוחזק, אף על גב דעית לחזקת מרא קמא, והנה מיגו נגד חזקת... אתה אומר שהקובץ שיעורים מביא מהסיפה. אתה צודק. דווקא עוד דעית תחות ידי או משהו אלים תמה, וזה לא מהנה מיגו להוציא. ברור לי שהקצת מסכים למה שהקובץ שיעורים אומר משמו. אבל אני רק אמרתי שהקובץ שיעורים עוד יותר מרחיק לכת. אם מועיל מיגו נגד מוחזק בקרקע, כל שכן שמועיל נגד קמא במיטלטלין. זה ודאי נכון. אני רק אומר, הקצות אמר דבר הרבה יותר מזה. זה מה שאני, זה מה שאני באתי להגיד. אבל נראה דווקא שהקצות זה כאילו, אם הקצות מגיע מדרך למרקם במיטלטלין, אז נראה לי שמה שהקצות אומר, זה לא שאין מרא קמא בקרקע, אין מוחזק בקרקע, יש מרא קמא בקרקע, ומי קורא מרא קמא, זה קורה גם בקרקע. בסדר, זה נכון, זה נכון, פה אני טיפ-טיפה הסתייגתי, וכמעט כל הראשונים שאני מכיר אומרים שיש מוחזק בקרקע. גם מי שמחזיק בקרקע פחות משלוש שנים, הוא מוחזק בקרקע. פה אני קצת הסתייגתי, אבל בסך הכל התיקון שלך נכון. כן, התיקון שלך בהחלט נכון, ואנחנו מקבלים אותו. אבל הקצות אומר הרבה מעבר לזה שמיגו מועיל נגד מרא קמא, מיגו מועיל גם נגד מוחזק בקרקע. שוב, השאלה אם מיגו יועיל נגד מרא קמא או מיגו לא יועיל מרא קמא, כן, הקובץ שיעורים רוצה לטעון שמיגו לא יועיל גם נגד מרא קמא, זה יהיה מיגו להוציא לא אמרינן, אפילו נגד חזקת מרא קמא, אם אנחנו חושבים את זה כחזקה משפטית על כל מה שעולה ממנו. כאן הוא מעלה שאלה שמאוד חשוב לי, אני רוצה לגמור היום את הסימן. וראיתי לחקור בכל ספק ממונה דקאי מלן כולה לנתבע ומציא בחברו עליו הראיה. כאן הוא שואל את שאלת מיליון הדולר שעסקו בה כמעט כל האחרונים. יש לזה רב שמעון שקופ בשערי יושר ארוך מאוד, וחמדת שלמה מתעסק עם זה הרבה הרבה. כאן ממש שאלת מיליון הדולר. קיים עליהם כולה לנדבע מציבור העולה רואה, אם כדי שנדבע אישה בהי ספק ממון. או כשתפס התובע וקידש בו. תפס, אז אצלו, קידש בו. מהו דין הקידושין הללו? כלומר, האם בגלל שזה ממון מסופק, אז זה רק ספק קידושין? או, אני אומר, כיוון שיש לנו כלל מציבור חבור עליו הראיה, אז הקידושין הם קידושי ודאי. כלומר, בעצם אנחנו חוזרים לשאלה היסודית. מהי בדיוק ההוראה של המציא מוכב על הרבה? זו הוראה התנהגותית, או זו הוראה הלכתית בגוף החפצה? ואז הוא עושה את החפץ להיות שייך לך, ואתה יכול לקדש בו את האישה. ולא מצאתי דין זה מפורש. אבל כך דעתי נוטה דלה הסוברים דלא מעל לתפיסה מספקה, קידושין של הבעלים הקידושי ודאי, כיוון שהתורה לא חייבת לו להחזירו, כשלא במשהו. והשני, שתפס, אין בקידושיו חשש קידושין כלל. לא ספק קידושין ולא כלום. ואף שהספק במקומו עומד, ודילמה שלא, מה בכך? כיוון דמפקין על מיני, נמצא דלא יאיב למידה.
נמצא שהוא לא נתן לה שום דבר. ולהסוברים דמהנה תפיסה בספקה, או בגבונה דמהנה, כמו שהתבאר בסייעת רשמה, וזה יעסוק כלל ב' בהרחבה, זה כלל, אני חושב, הכי חשוב בכל הקונטרס הספקות. קידושי שניהם, זה ממש סוגיית כפו כהן. נגיע כלל ב', אנחנו מגיעים עכשיו אוטוטוט. כמו שהתבאר בסייעת רשמה, קידושי שניהם, קידושי ספק מין הוא. ולומר למעשה מה שעולה מדבריו. הראשונים שסוברים שלא מוהם בהם. בעצם המחלוקת הזאת היא המחלוקת המפורסמת בין הרמב״ם לבין כל הראשונים, ומעניין שהגרא כמו הרמב״ם בעניין הזה, גרא ארוך מאוד שם בהלכות בכורות, כן, גרא ארוך מאוד ומוכיח כשיטת הרמב״ם, איך נקראת השאלה הזאת בלשון התלמוד, תקפו כהן מוציא מידו או תקפו כהן אין מוציא מידו. זה הספק הכי קלאסי. נולד לנו תלה, ואנחנו לא יודעים אם התלה הזה הוא בכור, ואז הוא כבר שייך לכהן, כל אחד איתה, בי גזה ברחמן איתה. כל מקום שהוא נמצא הוא של הכהן, או שאני אומר, כיוון שהוא נמצא של בעלים, אז תקפו כהן, מוצאים אותם ידו, אסור לו לנסות לפוש. כלומר, השאלה היא, האם אני מראש מתייחס לזה כאל ספק, או אני מתייחס, כיוון שזה אצלו, אני כבר אומר, יש לי הלכה, שנקראת, המוציא בחברו עליו הראיה, שקבעה שהבכור הזה, מכאן ואילך, לא מעניין אותי אם הוא בכור או לא בכור, כרגע הועיל והוא נולד בעדר ובחצר של, של בעל הבהמה, אז ממילא, המוציא בחברו עליו הראיה. והכהן איננו יכול לתפוס. כלומר, השאלה היא, האם, אם המוציא מחברו עליו היה לא סתם, לא בדבר שידעו שהוא היה בעלים. אם ידעו שהוא היה בעלים, אז אני לא מדבר. בדבר שלא ידוע שהוא מעולם היה בעלים. הבכור הזה, הרי מרגע שנולד, מהנחה שהוא בכור, הוא שייך לכהן. דבר שלא ידעו שהוא היה בעלים, אבל בפועל איפה הוא נמצא? בחצר שלו. האם אני אומר, זה רק הוראה התנהגותית, היה בחצר שלו, יישאר בחצר שלו. אם יתפוס, זה לא עכשיו בחצר של השני, אז יישאר בחצר של השני. אבל זה רק הוראה התנהגותית, והבהמה נחשבת ספק, וזוהי המשמעות, כפו כהן, אין מוצאים אותם ידו, או שאתה אומר, הועיל והוא נולד בחצרי, קבעה התורה, הזכות שלי לבעלות על חצרי, זה לבעלות על כל מה שקיים בתוכה, ולא ידוע שהוא של מישהו אחר. זה בעצם העיקרון. אימנו, אתה איתנו? כן. מה? כן. תיכנס לעניין, זוהי שאלה קריטית. שאלה חשובה מעין כמותה. כאן הוא אומר שבזה תלויים הקידושים. כלומר, למחרת יבוא בעל העדר, ויקח את התלה הזה, ומה יעשה איתו? יקדש בו אישה. כמו שמשון, בניסיון שלו לבוא פעם שנייה אל האישה התמנית, עם גדי עזים, זוכרים? כן, כלומר, אורן יבוא ויקדש בתלה הזה אישה. אם אני אומר שהתלה הזה הוא שלו, בגלל שהוא המוחזק, זכותו כבעל החצר, להיות בעלים על כל ממון שנמצא שם, שאין הוכחה שהוא של מישהו אחר, אז הוא יכול כמובן לקדש בזה אישה, ואישה מקודש לגמרי. אם זה רק הוראה התנהגותית, במקום שהתלה היה שם, הוא יישאר, אבל זה עדיין, התלה הזה הוא ספק, לא ברור אם הוא שלי או של הכהן. אז אם אני מקדש בו אישה, האישה, ספק מקודש. וכהן שתוקף את הלבד, בעל בחור ודאי, אני לא יכול להוציא ממנו בטענה, רציתי להביא לכהן אחר? לא, זאת שאלה אחרת, אני מנה שם בלי סוף. לא. אם אני יכולתי להוציא ממנו שם? ידכן, יש כאלה אומרים שמדבר במכירי כהונה. נלמד את זה, בסדר? נגיד שיש הסכם, שהכהן הזה מקבל את כל הבחורות שלי. אבל ייתכן גם שבדיעבד אי אפשר להוציא ממנו. כיוון שהוא חלק מהשבט.
כן, זה בעצם הייתי אומר כמו תקפו כהן. השאלה האם זה כמו, אם נשווה את זה לרמב"ן שלמדנו, האם זה כמו תרי ותרי ספקא דאורייתא. תרי ותרי ספקא דאורייתא בעצם אומר אין לך שום חזקה משפטית. הכל נגרף בתוך העוצמה של שני עדים מכאן ושני עדים מכאן. הכל נגרף יחד איתם. אז מספק אני משאיר את זה אצלך. אבל כיוון שאין לי שום חזקה, כולל לא חזקה משפטית בתרי ותרי, אז מה שאני משאיר את זה מספק אצלך, זה רק הוראה התנהגותית. זה לא הוראה משפטית. נכון? זוכרים? השאלה האם תקפו כהן, כלומר, ספק בכור זה כמו תרי ותרי, או ספק בכור זה אין לנו פה עוצמה של שני עדים מכל צד. זה ספק. מכרים על בי. מי שנמצא אצלו. זאת השאלה, זאת מחלוקת הרמב״ם נגד כל הראשונים, ואני אומר שוב להלכה, על פי הגר"א גברה ידו של הרמב״ם על כולם. סליחה? לא רק בעוגה, לא רק בעוגה. לפי הרמב״ם. זה לדעת הרמב״ם. גם אם הכהן טיפס לך על הגדר. ונכנס פנימה, ובמקרה לא ירית בו על פי חוק שי דרומי, והוא הוציא את הטלה, טיפס עוד פעם על הגדר, וברח עם הטלה, הכהן הנחמד הזה, ברח כדי להגיד ברכת כהנים באיזה בית כנסת, רץ מהר, ועכשיו הוא תקף אותו, אתה לא מוציא מידו. זה הרמב״ם. מה? מה זה סתם אדם? סתם אדם? סתם אדם. תראה בו. מה? איזה זכות יש לו, איזה זכות יש לו לתקוף תלה שלי. אם זה סתם הוראה התנהגותית, אולי זה גם לא מספיק כדי להוציא מאדם אחר. מה? אם זה רק הוראה התנהגותית להשאיר את זה אצלו, אז אולי זה לא מספיק להוציא את זה גם מאדם אחר שסתם מתבדל. אדם אחר הוא לא בר תביעה פה, אתה לא בעל דברים. מה אתה מחפש פה? לא רוצים לזה גבלן. אין דבר כזה. טוב. כן. מה אם כאילו בנוכלית פרה בחמור מישהו לא טוב? מה? לא, לא, לא. שם אנחנו לא מדברים על חטיפה. שם יש לך מוחזק הלכתי קודם. שהיה ידוע שזה היה שלו. מה? שם להגיד שהוראה התנהגותית זה רק רב חיים הכהן. אף אחד לא. לא! וגם רב חיים הכהן. זה רק לשיטתו. של קונטרס הספקות, כדי להקשות עליו מהספקות, נכנסים לדיר להתעסק. למסקנה אף אחד לא אומר את זה. מה? אבל זאת שיטה שלא קיימת.